הרבה שנים אני בענייני חגים ושמחות, ואז עברתי לגור כאן, ליד יהודה גלנס. וכששני אנשים כאלה נפגשים, יוצא פסטיבל. יהודה אמר, בוא נעשה משהו בסוכות, ולאט לאט התגלגל לו הפסטיבל היפה הזה. גרים פה במקום מ-83, איפה שיש לי את הסטודיו. תמיד ראיתי פוטנציאל לעשות איחוד. והאיחוד הזה נגרם השנה הזה שחזרנו פה בירושלים בחזרה לגור. ואז שיתפנו הרבה שכנים, אז קראנו לזה פסטיבל רגלים. וזה השתתפו כל האומנים של השכונה, גם בהתנדבות. היה פה אחרית הימים יובל טייב, ג'קי לוי, יהודה גלנץ, כמובן, הפעלת לילדים, קפוארה, וגם כן סיורים בשכונה, שזה שכונה עתיקה מאוד מעניינת בו בירושלים, עם פינות מיוחדות מאוד. פלא פלאים שיש טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ונהיה חור בסלע. הפסטיבל הזה לא היה בו יותר מדי תכנונים ועניינים, אבל בן אדם אחד מגיע ואומר לעוד בן אדם ואומר לעוד בן אדם, ופתאום יש שמחה גדולה. וזה פלא פלאים שאנשים מכל מיני סוגים, מכל המינים, באים למה שנקרא לחוות את שמחת החג. ו... זה פשוט תענוג בפשטותו, איך שזה ככה. מטרת הפסטיבל הוא לאחד את השכונה, שיהיה היכרות בין השכנים שגרים פה, השכנים השונים.